ובום, שבת השחורה. באותה שבת, בלי לחשוב פעמיים, יש אזעקות, פיצוצים, אני כבר יודע שהולך להיות פה איזשהו משהו. הסטודיו היה סגור שבועיים שלמים, לא היה פתוח בכלל, גם בגלל המצב בדרום, שעדיין היו אזעקות, וגם שהאנשים היו צריכים שנייה להקל את מה שהיה פה. איך שאמרו באמת שיש מילואים, עלינו לצפון, ומשם פשוט נתק מוחלט, אין טלפונים, אין כלום. רק אחרי איזה שבוע וחצי, שקיבלתי 24 שעות של התרעננות, ישר עם הטלפון, דיברתי עם אמא שלי, כפרה עליה. הצלחנו בעצם להבין שאפשר להחזיר את הסטודיו לפעילות, גם אם זה בפעילות מצומצמת, בעזרת תמיכה של המשפחה, בעזרת תמיכה של הצוות, המאמנות, האלופות שלי. בשיחה אחת עם אמא שלי של שעה שלמה, חפירות, אני מחבר אותה למערכת, מחבר אותה לדברים, עניינים, ויאללה, בהחלטה אחת אנחנו חוזרים, מתכונת מצומצמת, מחזירים את מי שרוצה להגיע. זה בסדר, אין מה לעשות, זה מצב לא פשוט. אני לא יכול לבוא ולתת את הכי רגיל שלי, כי זה לא מצב רגיל. אז מה שנקרא, נשכתי שפתיים, נשמתי עמוק, ועשיתי את ה-100% שאני יכול, כדי לתת את ה-100% לכל מתאמן ומתאמנת. ואני יכול להגיד לך שבזכות זה, שבאמת חזרתי לעשייה, זה עזר לי להשתחרר מכל מה שהיה, ולא להתעמק ועכשיו לשקוע בספה, ולהתחיל להתאבל על חברים קרובים שאיבדתי, וזה פשוט הציל אותי.